זה מזכיר לי ככה, שפעם היה שחקן במכבי נתניה שקראו לו עודד מכנס, והיה לו מאמן שקראו לו מוטל שפיגלר, והוא היה מסדר את האימון בצורה כזאת שהכל יוביל לכיוון השער, כי זאת הייתה המטרה. עודד מכנס ינסה להגיע לכדור הזה, הוא עצר ברגלו, ועכשיו הוא בועט נפלא ובפנים! הוא הולך דרך המרכז, מסורר את הכדור עם מכנס במצב טוב. מכנס יכול להפקיע! עכשיו עודד מכנס, לבד לבד מול שאול כהן, צרפתי יצא מהשער, ומכנס עדיין עם הכדור. לא יכול להיות נפלא! איזה שער של עודד מכנס! מה עשה אותך לשחקן גדול כל כך, למפקיע משובח כל כך? כן, אני חושב שלהיות מפקיע זה הרבה עניין של תכונות, זה עניין של יכולת אישית, אם אתה שחקן טוב, אם אתה מגיע למצב שבתוך המשחק אתה מביא את עצמך לסף ריכוז גבוה מאוד, הרי אנחנו יודעים שבמשחק הכדורגל אתה לא תמיד מגיע להרבה מצבים, אבל אם אתה מגיע למצב אחד במשחק ואתה מרוכז ואתה יודע, תראה, היו לי הרבה גולים ואתה בטח מכיר את הרגשה הזאת, שקיבלתי את הכדור לפני שהכדור הגיע אליי, בראש קראתי את המהלך, אמרתי, זה גול, אין, וזה היה גול. קח עודד. אוי! אוי! זה ראית? וואו! על מי אנחנו מתחילים לדבר קודם? על אלון מזרחי או על עודד מכנס? על מוטל שפיגלר אולי? לא, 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 לא. תשמע, אלון מזרחי הוא סקורר לכל דבר, הוא יגיע למצב או שניים במשחק והוא יעשה את הגול שלו, כי אלון מזרחי נולד להיות מפקיע שערים. הייעוד של אלון מזרחי בחיים היה לשבור את השיא של עודד מכנס, להיות מלך השערים לכל זמן. אני מוריד את הכובע שיש לו אתגר והוא הולך לעמוד בו. מהפינה לגמרי. לא באים לנשק. אני הכנתי לי ככה רשימה של תכונות של שחקן. אני אומר את התכונה, ואתה עונה לי מכנס מזרחי. בעיטה לשער, ימין ושמאל. ימין מכנס מזרחי אותו דבר, ושמאל גם אני חושב אותו דבר. טכניקה פלוס טקטיקה. טכניקה מכנס, טקטיקה מכנס. משחק ראש. מכנס. מבשל שערים. מזרחי. מזל בהפקעות. אני חושב שמזרחי. אנוכיות. אמרנו, דיברנו על אנוכיות, אני חושב שכל שחקן שהוא סקור יש בו מעין אנוכיות. מבין שניכם. בשנינו מזרחי. מזרחי. 9-8 למכנס. זאת אומרת... זה הוכרע באנוכיות. זה הוכרע כי אתה החלטת שלא יש מזל ושהוא גם אנוכי. אני דווקא אוהב שאתה מבסוט מעצמך. אם אני עושה את אותו משאל, אתה מפסיד 10-0, כי אלון מזרחי באמת מבסוט מעצמו, ובצדק. עם הכדור, הצליח להתחבק את הכובר שלו. עושה לו בפתיעה, אין מכנס, יכול להפתיע! כדור מציע ללבי, משאיר אותו עכשיו, לחלפון, מנסה את השער, ועכשיו מכנס, לבלבול השער, וכן! מכנס שפיגלר, ושער! מוטל, אתה יודע שבקריירה שלי היו הרבה שערים והרבה גולים יפים. אבל אני יכול להגיד לך ששני השערים הכי גדולים שלי בקריירה, אחד ברגל ואחד בראש, אתה מוכן כזה. אחד, נגד מכבי פתח תקווה ופתח תקווה, התחילו, כי הפקענו לפתח תקווה גול, חטפנו את הכדור, ואחרי 10 שניות שלחת לי כדור מרחק 30, כמעט מחצי מגרש. כדור שפיגלר, זולח את מכנס. מכנס עדיין עם הכדור! זה לא היה ככה, אבל זה היה דומה. אחד הדברים והנאות הכי גדולות בכדורגל ובחיים, אתה יודע, זה שהכדור פוגש את הרשת. אין דבר יותר טוב מזה, אנשים מוכנים לבוא, לשלם, לקפוץ, לחבק אותך, אתה יודע איך זה אחרי כל, זה הרגשה נפלאה. עכשיו אני אתן לך. בבקשה. גם כשזה לא הצליח לו, הוא היה כובש. כן? בואו, אין קצת לא. הופה! בבקשה. עם רגל ימין הארוכה. פינה רחוקה, על הארץ. אין שוער שיעצור. בתוך הרחבה למצב טוב לכדור רוחב. וכן! עודד מכנס.